שלום, מה שלומך? שלום, טוב, תודה. מה אתם עומדים בצורה כל כך בטלנית? אולי תעמדו קצת יותר יפה? מה זה נקרא אצלך יותר יפה? אולי ככה? לא, היא בטח מתכוונת ככה, נכון? בשביל מה כל ההתחכמויות? פשוט עמדו יפה וזהו. יפה? זה עניין של טעם. כשאני אהיה גדול ואהיה חייל, בטח ירצו שעמוד כך. ואולי אני אהיה דוגמנית? זו עמידה יפה מאוד בשביל דוגמנית, לא? אבל אנחנו עוד ילדים ועומדים כמו ילדים וזהו. מה רע בזה? יוסי ורותי הם באמת ילדים, ממש כמוכם. ואיך עומדים ילדים? איך אתם עומדים? נבקש את עזרתו של עזרא כדי להראות לכם את זאת. בדרך כלל, כשעייפים מאוד, או כשמתעצלים, כשמפחדים, וכשמרוצים, דרך אגב, אנשי המקצוע אינם מדברים על עמידה, אלא על היציבה של הגוף. במקום לומר ילדים עומדים בכל מיני צורות, נאמר לילדים יש כל מיני יציבות בעמידה. כשאנחנו מדברים על יציבה של מישהו, אנחנו מתכוונים לסידור מסוים של כל איברי גופו, ולא לעמידה בלבד. כבר ראיתם שאדם יכול לעמוד בכל מיני צורות. יש לו כל מיני יציבות בעמידה. יש לו יציבות שונות גם בישיבה. גם בשכיבה. האם יש יציבה נכונה ויציבה בלתי נכונה? האם יש יציבה הבריאה לגוף ויציבה שאינה בריאה לו? בהחלט. מה דעתכם על יציבה כזאת, למשל? איך אתה מצליח לעמוד כך? זה קשה מאוד. צריך בשביל זה שרירים חזקים. טוב, ברור לכם שזו אינה יציבה נכונה. למרות שהיא אולי נאה. הוא שומר אמנם על שיווי משקל, אבל זוהי יציבה לא נוחה וגם לא כל כך בריאה. וזאת בגלל המאמץ הגדול של השרירים האלה. נתרומם קצת לפני שתיפול. או, לא כל כך הרבה. זה כבר יותר מדי. כעת הוא נוטה ליפול אחורה. כדי שלא יקרה לו הדבר, ראו איך הוא מתעקם ומושיט את ראשו קדימה. במצב זה מתאמצים מאוד שרירי הרגליים, האגן, הבטן והעורף. והמיתרים או הרצועות המחברים את העצמות זו לזו נמתחים ונחלשים. התחכמנו הרבה, עדיין לא ראינו מהי עמידה נכונה, אבל כבר הספקנו להבין כמה דברים חשובים. קודם כל, כשאנחנו עומדים, כדאי שבאמת נעמוד ולא ניפול. ולשם כך אנו זקוקים לשיווי משקל תקין, כלומר ליציבות. במה תלויה היציבות? אנחנו עומדים על כפות רגלינו, הן הבסיס. והבסיס חשוב מאוד להבטחת היציבות. נתלה כעת משקולת מעל הבסיס. זהו ענח. כשאדם עומד נכון, קו הענח חוצה את גופו, ואז גופו יציב. ראו את תיבת העץ שעומדת ליד עזרא. אתם רואים שמידותיהם דומות למדי. נתלה ענח גם לפניה. אתם רואים שחבל הענך עובר בתוך התיבה. התיבה ועזרא שניהם יציבים כעת. כשמתים את התיבה קצת ועוזבים, היא חוזרת למקומה. כשמתים אותה יותר, אופ, היא נופלת. אתם רואים שהתיבה אינה יכולה להישאר בלא תמיכה במצבים האלה,
והיא נופלת הנה או הנה. אבל עזרא יכול. הוא דומה לתיבה באורך, ברוחב ובגובה, אבל רק בהם. לתיבה אין שרירים ואין מפרקים, ואילו לעזרא יש. והם המאפשרים לו לשמור על שיווי משקלו במצבים שבהם התיבה מאבדת את שיווי משקלה. אבל תראו איזה מאמץ הוא משקיע. הדבר מעניין וחשוב מאוד כתרגיל בהתעמלות, אבל אינו מצב טבעי ותקין של הגוף. כל השרירים מאומצים יותר מן הרגיל, ובמפרקים נוצר לחץ גדול בין העצמות. בקיצור, קשה וגם לא בריא להמשיך בעמידה זו זמן רב. אם יתמיד בעזרא מספר שנים, יופיעו כאבים ומיחושים שונים בגב, במותניים, במפרקי הרגליים, בצוואר ועוד. אם הבנתי נכון, אמרת שביציבה טובה הגוף שלנו שומר על שיווי משקל והשרירים אינם מתאמצים יותר מדי. זה אמנם לא הכל, אבל זה נכון. אם כל כך חשוב לא לאמץ את השרירים, אז הכי טוב לעמוד כך. איך? תראה לנו. זאת עמידה בטלנית ומכוערת. אבל היא בריאה, כל השרירים שלי נחים ואני איני נופל. אני שומר על שיווי משקל בלי כל מאמץ. לא כל כך מדויק, כי גם במצב הזה ישנם שרירים המתאמצים יותר מן האחרים. והשאלה היא באיזה מצב נמצאים העברים הפנימיים. נראה זאת על עזרא. הדגם לנו עמידה בטלנית בבקשה. הוא באמת אינו מתאמץ, אבל כל גופו מעוקם. ומה קורה בתוך גופו במקרה זה? הביטו בסרטוט, זהו המצב של בית החזה. הצלעות נפולות לגמרי, והוא אינו מסוגל להרימן ולהכניס כמות מספקת של אוויר לבית החזה. נזדקף קצת בבקשה. אופ, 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 זה כבר יותר מדי. הצלעות אמנם גבוהות מאוד ובית החזה גדול, אבל כיוון שהן גבוהות מדי, אין להן חופש תנועה, ולכן אין אפשרות להחליף את האוויר בבית החזה. עמוד חופשי יותר. או, זהו. אתם רואים? כעת יש לצלעות ולשרעפת חופש תנועה, וניתן להחליף כמות גדולה יותר של אוויר בין שאיפה לנשיפה. שואפים אוויר פנימה, נושפים אותו החוצה, ושואפים אוויר חדש פנימה. ותראו את ההבדל בין חלל הבטן בשני המקרים. במקרה האחד היא נפולה לגמרי בחלק התחתון. ותארו לעצמכם איך נלחצים האיברים הפנימיים כלפי מטה. אני חושבת שאני מתחילה להבין מהי יציבה נכונה. ביציבה נכונה אני מצליחה להחזיק את גופי בשיווי משקל בלי מאמץ גדול מדי. ביציבה נכונה העצמות נחות זו על זו בלחץ קל והאיברים הפנימיים חופשיים. נכון מאוד. אני מכיר די הרבה ילדים שיציבתם הטבעית אינה נכונה, והם צריכים לאמץ מאוד את שריריהם כדי לעמוד ביציבה טובה. גם זה נכון. למדתם בטח על השרירים שמחוברים אל העצמות ומפעילים אותם. אלה הם השרירים שקובעים את היציבה שלנו. אם שריר אחד או קבוצה של שרירים חלשים יותר מן האחרים, מיד משפיע הדבר על יציבתנו. קורה למשל שבגיל הגידול של נערים ונערות כל גופם גדל. גדל השלד וגדלים השרירים. אבל לא תמיד הם גדלים באותו קצב. וקורה שהתפתחות השלד מקדימה את התחזקות השרירים. התוצאה היא שהשרירים באותו זמן הם חלשים, והנער או הנערה מרגישים עייפות תמידית. לכן פוגשים לעתים נערים אשר בתקופת צמיחתם הם גבוהים, השלד צמח, ורזים, השרירים עדיין לא. הם עייפים באופן קבוע, נראים כבטלנים ויציבתם פגומה. כי השרירים אינם מפותחים במידה מספקת כדי לתמוך בשלד. אז מה אפשר לעשות? זה עובר עם הגיל, אבל חשוב מאוד גם לנוח וגם לפתח את השרירים. אם הנער יסתפק רק במנוחה,
הוא ימשיך להיות עייף, כיוון ששריריו לא יתפתחו וימשיכו להיות רפויים וחלשים. רק על ידי שילוב נכון של מנוחה ותנועה, תיפטר הבעיה במשך הזמן. ואיך הכי כדאי לפתח את השרירים? או חשוב פשוט להפעיל את כל השרירים. הריצה הטובה לשם כך. השחייה מצוינת. משחקי כדור, כדורסל וכדורעף. וכמובן, תרגילי התעמלות. אני אוהבת מאוד לשחות, וזה בריא, נכון? כן, זה בריא מאוד, וזה אפילו מצוין. אבל הנה תלמדי עוד משהו. את זוכרת אולי שלמדתם שהשרירים פועלים בזוגות. השריר שמחופף את היד, וזה המיישר אותה. כשאנו מפתחים את השרירים, חשוב שנפתח את כולם, ולא חלק מהם. כי אם חלק מן השרירים חזק יותר מחלקם האחר, ישפיע הדבר על היציבה. מה זה שייך לשחייה? איזה שרירים אתה מפעיל בשחיית חזה? נכון מאוד, את אלה. אבל לכן חשוב לשחות גם שחיית גב, כדי לפתח גם את שרירי הגב. רותי אינה שוחה כל כך הרבה, אבל אצל ספורטאים המתאמנים רק בשחיית חזה, זה מה שעלול לקרות. דוגמה נוספת לפיתוח של קבוצת שרירים על חשבון האחרות, מוצאים אצל מלאך שעבודתו משיכה. הם השרירים שהוא מרבה להפעיל. כתוצאה מכך, הם מתפתחים יותר מן האחרים, הם חזקים, קשים ומקוצרים. ואז תראה יציבתו של המלאך כך. אני מבינה. השריר הזה שמקווץ את היד יתגבר על בן זוגו שמיישר אותה. זה באמת מעניין. אם ככה, אז בכלל לא בריא לעסוק בספורט, כי הרבה ענפי ספורט מפתחים רק קבוצה מסוימת של שרירים. זה בהחלט בריא מאוד לעסוק בספורט, אבל חשוב לעסוק בספורט שמפתח את כל השרירים, או בענפי ספורט שונים. כמו שכבר אמרתי, טוב מאוד לרוץ. כדאי מאוד לשחות, ומצוין להתעמל. הספורט וההתעמלות חשובים מאוד לפיתוח שרירינו, והשרירים, כמו שראינו, חשובים ליציבתנו. יציבה טובה היא נעה לעין ונותנת לנו הרגשה טובה של קלות תנועה וביטחון. רבות, אין לנו מרוצים מעצמנו בגלל היציבה שלנו. והיציבה שלנו נעשית עוד פחות יפה בגלל הרגשתנו. אבל כשאנו מרגישים טוב, אנו מבטאים זאת גם ביציבתנו, והיא נראית יפה ומאוששת.
פעולות יומיומיות רבות שאנו מבצעים משפיעות על יציבתנו, ולכן כדאי שנלמד לבצען נכון. הישיבה למשל. כולנו יושבים שעות רבות ביום. מהי הישיבה הרצויה? הביטו על יוסי. הוא יושב בצורה בטלנית ולא בריאה. אין תמיכה על החלק התחתון של הגב, והראש שמות קדימה. שרירי הגב והמיתרים או הרצועות שמחברים את החוליות נמתחים ונחלשים. נסו אחרי המשדר לשבת כך ותרגישו בלחץ. כשהלחץ ממושך, הוא גורם לנזק בעמוד השדרה. והנה רותי. יש החושבים כי זו ישיבה נכונה, אבל זו טעות. רותי יושבת כל כך מתוחה ומאומצת עד שעמוד השדרה שלה כפוף קדימה במותניים. גם זה גורם ללחץ מיותר ומעקם את עמוד השדרה. גבה אינו נתמך על ידי משענת, ולכן חייבים השרירים לתמוך בו, והם מתעייפים מכך. כעת שבו נכון. עוד קצת, עוד קצת. זהו. בישיבה נכונה, רובו של הגב נתמך על ידי המשענת. צורת המשענת משפיעה כמובן על צורת הישיבה. קשה לשבת נכון על כיסא שאינו מתאים. אבל על פי רוב איננו מקפידים על הישיבה גם אם הכיסא מתאים. ועוד הערה לגבי הישיבה. אם אתם חייבים לשבת זמן רב, אל תשבו קפואים ומתוחים. זוזו, התיישרו ושנו את התנוחה. על ידי כך מתחלפים השרירים הנושאים בעול ישיבתכם. יש כבר יותר מדי דברים שצריך לזכור, איך לעמוד, איך לשבת, במה לשחק. בסך הכל זה לא כל כך נורא, צריך פשוט להתרגל לכך. אחרי שתקני לך הרגלים נכונים, תבטיחי לעצמך גוף בריא וחופשי ממחושים, והופעתך תהיה יפה ונעימה. Thank you.